משום שגם פרויקה וגם דן רונן, הבימאי והמחזאי, מביאים לכאן הערב לתוכנית הצגה חדשה שמועלת בתיאטרון החאן בשיתוף עם תיאטרון יובל בשם מיס ישראל. ואתה גם במאי ומעצב של התחרות האמיתית מיס ישראל. נכון. יש דמיון בין שני הדברים? בפורמט. זאת אומרת, בשני המקרים בוחרים מלכת יופי. אבל בהצגה הבחירה היא, כמו שתכף נראה, מתוך 6 מועמדות, שכל אחד מייצגת מגזר חברתי, פוליטי במדינה, ולא כך בוחרים במלכות האמיתיות. ואתה גררת בעצם את פרויקה לתוך ההרפתקה הזאת. נכון, זה לא מרצונך? לא, זה כן מרצוני, אבל אני חושב שהכוונות שלנו היו שונות לגמרי. זאת אומרת, הוא אולי מתפרנס ממלכות יופי, אני מתאהב את התחרות הזאת. זאת אומרת, המיס ישראל זה בפירוש נגד הדבר הזה, שהוא מתפרנס. כלומר, התחרות האמיתית זה לא מה שאתה מנסה להציג בהצגה. אני לוקח מתכונת של התחרות האמיתית כדי ללעוג לה, קודם כל, וב' כדי לנסות איזה ניסיון סוציולוגי על קהל. אבל זה בעצם, ממה שאני ראיתי והתרשמתי, זו בעצם סאטירה פוליטית, מה שאתם עושים שם. יש בה צדדים, היא לא בדיוק סאטירה פוליטית, נאמר, אבל יש בה, היא יותר סאטירה סוציולוגית, הייתי אומר. זאת אומרת, לנסות לראות איך קהל מגיב כשהוא צריך לבחור, כמו פריימריס. וגם להילחם בשיטה. כן. בשיטה הזאת. ההפך, אני חושב הפורמט שאנחנו לוקחים הוא יותר קרוב לעולמו של צחי הנגבי, מאשר לעולם מלכת היופי. פרויקה מאוד נהנה להגיד נגד מלכת היופי ודברים כאלה, כי בתוך כדי העבודה שעבדנו וכתבנו יחד לא יעזור לך פרויקה, אנחנו אוהבים לראות. זהו, אנחנו אוהבים לראות דברים יפים. וגם לבחור אותם. אנחנו לא בוחרים, זה חבר שופטים אנונימי שאתה לא יודע מי זה. פה בהצגה שלנו הקהל בוחר. זאת אומרת, זה פה דמוקרטי לגמרי, הקהל הולך להצגה. ערב הקהל יכול לבחור את המלכת. ערב הקהל בוחר מלכת יופי מתוך 6 המועמדות. באופן לגמרי אמיתי? הולכים בהפסקה, יש קלפי כמו בכנסת עם פתק שנראה כמו פתק הצבעה בכנסת. זאת אומרת שאתם כתבתם כמה גרסאות. כל המערכה השנייה כתובה ב6 גרסאות. 6 גרסאות שונות. זה משתנה תוך כדי... כן, תלוי את מי זורקים ואת מי בוחרים. זאת אומרת, הבחירה הראשונה היא על ידי הצבעה בקהל. זאת אומרת, מרימים ידיים. אין אפשרות רמייה. מרימים ידיים וסופרים. והדבר אולי הכי מרתק שאתם עשיתם בעניין הזה, שכל השחקנים הם הפוך על הפוך. כן. כלומר, מדובר ב6 מועמדות שהם במקור גברים, שהתחפשו לנשים. לא במקור, הם נשארו גם גברים. זאת אומרת, הם לא שינו את המין. חלק קיבל מחזור, אבל... ובמנחה בהצגה, צחי רווה, שהוא השחקנית ניקי קם. נכון. וכל זה ביחד מתחבר למיס ישראל. להצגה מיס ישראל. אלדד שרים כתב את המוסיקה, והוא גם מנצח הערב על התזמורת שלנו, הנה הוא כאן כבר מוכן. ואנחנו נבקש לראות עכשיו את אחד הקטעים המייצגים של ההצגה מיס ישראל, בבקשה. עולות אנחנו אל הבמה כעת, ועוד מעט יגיע רגע האמת, הרגע שאליו ליבנו מייחל, הרגע שתוכל אחת להיות מיס ישראל, להיות מיס ישראל. אנחנו לא יודעות עדיין מי שתזכה, אבל אנחנו כן יודעות מי הוא המנחה, האיש אשר יסביר, ישיר, ידריך ויבדר. נכון, אנחנו חשובות, אך הוא חשוב יותר, אך הוא חשוב יותר. ערב טוב לצופים בבית, ערב טוב לצופים בעולם. ברוכים הבאים לטקס הכתרת מיס ישראל. ועכשיו נכיר כל מועמדת. לא היכרות אינטימית עדיין, אבל היכרות ראשונית. כלומר, מהן תכונותיה הטובות או מידותיה הבולטות. בקיצור, מה החסה שלה? חסה, ראשי תיבות, חזה, שפתיים, אגן. רפול קורא לזה צומת, ציצים, מותניים, תחת. זה היה נמוך, אני יודע, אבל זה טוב לרייטינג, מה לעשות? וראשונה מספר 1, נציגת גוש דן והמרכז, רבית ליאון. שלום, אני רבית ליאון, אני בת 17 ו9 חודשים מצפון תל אביב. רבית ליאון מתל אביב צפון, שימו לב לחרוז, יפה ודקיקה כמו תל אביב, גוף ללא הפסקה. והאיפור עירוני מובהק, מייקאפ בגווני אספלט כבישי ושפתיים מסורטטות בעיפרון כחול לבן בגווני חנייה בתשלום. העפעף העליון נמשך בכחול גלין או זחוף בוגרשוב, וערובת